אנחנו מבינים, והשאלה למה, השאלה למה, יש לנו דעה שונה מכם. אבל אנחנו בעיה, אנחנו דברים לא. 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 התיישבות של אוכלוסייה נוספת איכותית בשכונה. מה זאת אומרת? אנחנו לא מספיק, כי הם מביאים את הכסף, ואז יכולים לוקחים את הכסף, הם לוקחים אותו. התשובה היא, מישהו אמר שאתה לא איכותי? מאיפה הרגשי הנחיתות הזאת? אתה תורם לנו לחזור. אתה קונה אנשים. חבר'ה, אני מסוגר את הישיבה הזאת עוד 5 דקות. בבקשה. זה מה שצריך. אז אני אומר פה, אין בעיה, אתם רוצים לסדר את זה. נכון, שעת שאלה, אתם תשובה. אנחנו רוצים להוות את האוכלוסייה. היא עובדת מאוד שלהם. האוכלוסייה שאנחנו חושבים שאוכלוסייה איכותית יכולה לעזוב בתוך השכונה. למה אנחנו רוצים... עכשיו, אפשר להתווכח על האוכלוסייה, ובטח בטח אף אחד לא מרמז על האוכלוסייה הקיימת, אנחנו רוצים עוד יותר מהטוב הזה, זה הכול. לא שיתפת, לפני שעשית. אתה לא משתף. אז אם תקשיבי טוב, במקום לצרוח, אם תקשיבי טוב. באת להפריע לקלקל את זה. ממש לא, ממש לא.